ויש לי כוונות טובות שאתה מחפש זה כמה ילדים, אתה פספס את העיקר ונופל בקטנות. יש לי עוד המון שאלות, אני רוצה לשאול ולאכול, ללמוד בעתיד, להפוך להיות. אני החלטתי דור של עצמי, אתה אומר מה ולא להמציא. אתה חוזר על עצמך בריבית, ורצית להמשיך שהרגשת מספיק. שימי לי פלסטר על הפצע, ונשיקה במצע, חצוב לי לפעמים. ויש לי כוונות טובות שאתה מחפש זה כמה ילדים, אתה פספס את העיקר ונופל בקטנות. יש לי עוד המון שאלות, אני רוצה לשאול ולאכול, ללמוד בעתיד, להפוך להיות. אני החלטתי דור של עצמי, אתה אומר מה ולא להמציא. אתה חוזר על עצמך בריבית, ורצית להמשיך שהרגשת מספיק. שימי לי פלסטר על הפצע, ונשיקה במצע, חצוב לי לפעמים. להשתנות, הזדמנות להתחזק. המסר הוא, לא יכול להיות שהבחירות שלי, ההצלחות שלי, ההתקדמות שלי תהיה על חשבון מישהו אחר. לא יכול להיות שאני אצמח על חשבון החופשות של אנשים אחרים. עושים את זה המון בפוליטיקה, בתקשורת, כאילו מורידים מישהו כדי להעלות את עצמנו. בעליות מסוימות, לפעמים אתה עולה ואתה מוריד מישהו, אתה מבין את עצמך, אתה סולם במדרג. זה לא דרך, זה אף פעם לא נכתב. אתה צריך להביא מה שייחודי לך. ההחלטה של בוקר ויודע, מחר בבוקר, מה זאת אומרת בוקר? הנקודה הראשונה, שאל את עצמך, האם אתה צומח על חשבון אנשים אחרים? זה נכון גם לגבי מוצרים שיש בהם מניפולציה. זה נכון גם